בשבועות האחרונים אנחנו עוקבים אחרי מצוקתן של התעשיות הביטחוניות בגליל העליון. אתמול ביקר כאן מנכ״ל משרד הביטחון, אודי שני, כשבמוקד הביקור שלל הבטחות לסיוע. הבוקר מתברר כי העובדים למודי ההבטחות לא ממש אהבו את רוח הדברים. אביב הזוז הצטרף למאבקם. בשבוע הבא, שבוע הבא תעשה. כמעט 30 שנה עובד משה כהן בסימת, מפעל הדגל של תעשיות המתכת בקריית שמונה, והיום הוא מרגיש כי הוא עומד בפני שוקת שבורה. אם לא יהיו הזמנות, בחודש הקרוב ילכו עוד 10 אנשים הביתה. אם בהמשך לא יהיו עוד הזמנות, ילכו עוד 10 אנשים. ואז לא יישאר כמעט כל הטכנולוגיה של המרכבה יתרד לתימיון. מכתבי הפיתורים כבר הודפסו, ועכשיו ממתינים במפעל להזמנת עבודה ממשרד הביטחון. נשמע לאחרונה איום שפרויקט המרכבה ייסגר, אז אני מודיע בזאת שהוא לא ייסגר. פעם היינו מייצרים 50 טנקים בשנה, יכול להיות שלא יפסק, יעשו 5, 6, 7, 8 או 10 טנקים בשנה. מפעל לא יכול להתקיים ככה. שרצינו שיהיה פה דור המשך. גם דור ההמשך של משה, צחי, עובד איתו במפעל, ולהבדיל מאבא, הוא עדיין בגיל שמאפשר לו לעקור עם אשתו וילדיו, ולחפש את מזלו במרכז הארץ. אני אישית, אני מאמין שעוד כמה משפחות כמוני, בלי המפעל הזה פה, אני לא חושב שיש לנו עוד מה לחפש פה בעיר. אין לנו פשוט מה לחפש פה בצפון, כי אין פה עבודה, אי אפשר להתפרנס, אי אפשר להתקלקל. לדור הצעיר ברור מה הצעד הבא. נמצא עבודה במרכז הארץ, נדרים לאזור חיפה, קריות, חפש עבודה במקצוע. כל החברים שלי במרכז. כל החברים במרכז, כולם עזבו, כי אין פה איפה להתפרנס, אין פה עבודות. הקו האדום כבר נחצה, אנחנו פשוט מבקשים מאוד סיוע. אנחנו רוצים הזמנות ולעבוד. זו לא פעם ראשונה שמאיימים על המשך קיומו של המפעל הזה, שתלוי כמעט כולו בפרויקט המרכבה. הפעם זה נראה רציני. לא יכול להיות שמפעל כזה יקלע לקשיים בגלל ביוקרטיה או בגלל שתקציב. יש כסף, רק תתנו לעבוד. מה אני עושה בה? שווה לתחת, צריך לי איזה... כבר אתמול בפגישה יכולנו להבין כי היחידים שלא ממש מאמינים להבטחות אנשי משרד הביטחון הם העובדים עצמם. באים, יושבים, שותים קפה, אוכלים בורקסים, מבטיחים כל מיני הבטחות, מגיעים מצום את הגרום ושוכחים. אז אמרתי מכסה ביטחון, את האמת, בפנים, שסבתי עם ההבטחות, ואם יש למפעל הזה 25 מיליון שקל הזמנות, אני רוצה ביצוע ולא סיפור לסבתא. אם עד שבוע הבא, בתחילת שבוע הבא, לא יהיה איזשהו שינוי, אנחנו יוצאים להפגנה, הולכים להפגין, כל המפעלים שעובדים בתעשייה הביטחונית, וכל העיר הזאת תשובץ.